אם אתם צופים קבועים בערוץ שלנו, אתם בוודאי כבר יודעים שאנחנו די אובססיביים על מלחמת הכוכבים. ואחרי שראינו את הסרטים כל כך הרבה פעמים וחיפשנו באינטרנט כל פיסת מידע שיכולנו למצוא, אנחנו מכירים היום שלל פרטים בסדרת הסרטים הזו שלא הרבה אנשים מכירים. אז אחרי שבפעם הקודמת הראינו לכם 5 פרטים שפספסתם בסרט מלחמת הכוכבים תקווה חדשה, הפעם החלטנו להציג לכם עוד 5 פרטים שכנראה פספסתם, והפעם מכל סדרת הסרטים הענקית הזו. מוכנים? בואו נתחיל. מספר 1, שוטים הפוכים בכוח מתעורר. פעמים רבות בשלב העריכה של סרטי קולנוע, במאי מחליט להפוך את התמונה בחלק מהסצנות שצילם. לפעמים זה כדי לגרום לשחקן להביט שמאלה כשהוא צולם מביט ימינה, לפעמים זה כדי לגרום לשחקן לרוץ לכיוון ההפוך מזה שהוא רץ אליו על הסט, ולפעמים זה סתם מטעמים אסתטיים. ב-99% מהמקרים הקהל לא שם לב לעובדה שהתמונה התהפכה, אך כאשר אתה רואה את הסרט שוב ושוב, הפרטים הקטנים מתחילים לבלוט יותר ויותר. כאן למשל, הצמיד של ריי זז ליד ימין, למרות שבשאר הסרט הוא נמצא על יד שמאל. כאן, הפגמים על המסכה של קיילו ריי נמצאים בצד אחד, למרות שבשאר הסרט הם בצד השני, וכאן, החורים בחליפה של פין נמצאים בצד שמאל של הגוף, למרות שבשאר הסרט הם נמצאים בצד ימין. שוב, בצפייה ראשונה ושנייה לא שמים לב לזה, אבל אחרי כמה זמן, הפרטים הקטנים האלה מתחילים לבלוט. מספר 2, הזקן של אובי-ואן. לפעמים במאי מגלה שחסר לו שוט אחד כדי להשלים סצנה בצורה שהוא היה רוצה, ובמקרים כאלה מקובל להזמין שוב את השחקן ליום צילומים נוסף רק כדי להשלים את השוט החסר. בדרך כלל אנחנו לא שמים לב לשום דבר בגלל שמדובר באותו השחקן שנמצא על אותו הסט, אך לפעמים, כמו במקרה של יואן מגרגור במתקפת המשובטים, השחקן היה בטוח שהתפקיד שלו הסתיים ולכן גילח את הזקן המפואר שגידל במיוחד לסרט, ומחלקת ההלבשה נאלצה להדביק לו זקן מזויף. במבט ראשון אולי לא ממש שמים לב לזה, אך אם נשים את שני השוטים זה לצד זה, לפתע זה נהיה מאוד ברור שהזקן של אובי-ואן הופך באמצע הסצנה לזקן מזויף, ועוד אחד שנראה ממש לא טוב. מספר 3, איך להפוך 80-80. אחד הרגעים הזכורים ביותר מהסרט האימפריה מכה שנית הוא הקרב הענקי על הכוכב הקפוא הות'. כלי הרכב המהלכים הענקיים שנקראים AT-AT או AT-AT בקיצור, מהווים איום משמעותי על המורדים, ובכל פעם שהם מצליחים להרוס אחד מהם, אנחנו מרגישים הקלה בזמן שאנחנו רואים את כלי הרכב אדירי המימדים נופלים ומתפוצצים. אך אם תשימו לב לרגל השמאלית האחורית של אחד מהם, רגע לפני שהוא נופל תוכלו לראות איך מתוך השלג לפתע מבצבץ מוט אדיר מימדים שדוחף את האט-אט וגורם לו ליפול. מדובר כמובן באחד מאנשי האפקטים שמשתמשים במקל פצפון כדי להפיל את הדגם הקטן על צידו. מתערבים איתכם שמהיום תשימו לב למקל הזה בכל פעם שתראו את הסרט. מספר 4, קאטים בלתי נראים. כשג'ורג' לוקאס ניגש ליצור את טרילוגיית הפריקוולים, אחת המטרות העיקריות שלו הייתה לשנות את הדרך שבה יוצרים סרטי קולנוע, והוא בהחלט הצליח לעשות את זה. בין אם מדובר בשימוש נרחב במסך ירוק, או יצירת דמויות ראשיות באנימציה תלת מימדית, הרבה מהשיטות שלוקאס פיתח בפריקוולים משמשות יוצרי קולנוע עד היום. ואחת מהשיטות האלה היא הקאט הבלתי נראה. לוקאס פיתח שיטה שאפשרה לו לחבר שני קטעי משחק משני טייקים שונים לתוך שוט אחד מבלי שהקהל ישים לב. בואו ניקח כדוגמה את הסצנה המפורסמת הזו מהסרט נקמת הסיף, שבה הסנטור פלפטין מספר לאנקין סקייווקר את האגדה על דארת פלייגס. שימו לב טוב טוב לפנים של אנקין בזמן שפלפטין מדבר. כאן אנו רואים טייק אחד שהשחקן צולם בו ו... עכשיו זה כבר טייק אחר לחלוטין. בואו נראה את זה שוב, שימו לב איך הפנים של אנקין משתנות בדיוק בנקודה הזו רגע לפני שהוא מביט על פלפטין. המעבר הזה מטייק לטייק כמעט לא מורגש, אבל אם יודעים מה לחפש אפשר לשים לב אליו. מספר 5, עברית על החליפה של דארת ויידר. כן, זו לא טעות, לדארת ויידר יש כיתוב בעברית על החליפה שלו. סוג של. אז ככה, החליפה של דארת ויידר הופיעה ב5 סרטים עד היום. נקמת הסיף, תקווה חדשה, האימפריה מכה שנית, שובו של הג'די ורוג אחת. ברוג אחת ובפרקים 3 ו-4 לא כתוב כלום על החליפה שלו, אך באימפריה מכה שנית ובשובו של הג'די, כן. ואם לא שמתם לב לזה עד היום, אל תרגישו רע, זה כמעט בלתי אפשרי לראות. זה השוט הכי ברור שאנחנו מצאנו מתוך שני הסרטים, וגם באיכות HD כמעט בלתי אפשרי לראות מה כתוב
על החליפה שלו. לשמחתנו, החליפה עצמה הוצגה מספר פעמים בתערוכות שונות, ומהתמונות שאנשים צילמו והעלו לאינטרנט, ניתן לראות בבירור את הכיתוב, והוא פחות או יותר בעברית. אין ספק שמופיעות באותיות עבריות, חלקן רגילות, חלקן הפוכות וחלקן בכתב מראה, אך לא עושה רושם שכתובות מילים אמיתיות בעברית, ונראה כאילו שמי שייצר את החלק הזה בחליפה רצה לכתוב משהו שנראה כמו כתב עתיק ומסתורי, והוא החליט להדביק אותיות בעברית וחלקן הודבקו הפוך. כל זה לא מנע ממעריצי הסדרה לפתח סיפור שלם סביב הכיתוב הזה, והיום כבר מדובר בכתב סית' קדום שנקרא סית'רי, והכיתוב אומר, עד שלא יביע חרטה על מעשיו, לא יזכה לסליחה. אפילו אם המשפט הזה הומצא על ידי מעריצים, ואפילו שאנחנו כדוברי עברית יודעים שכל מה שכתוב שם הוא ג'יבריש מוחלט, עדיין, מהיום, בכל פעם שתביטו בדמותו של הרשע הגדול ביותר בתולדות הקולנוע, תדעו שממש על החזה שלו יש כיתוב בעברית. סוג של. וזהו, אלו היו חמישה פרטים נוספים שפספסתם במלחמת הכוכבים. הסדרה מלאה בעוד אין ספור פרטים קטנים ששמים לב אליהם רק אחרי צפיות חוזרות ונשנות. אלו פרטים נסתרים אתם מכירים שלא הזכרנו בשני הסרטונים שעשינו. אתם מוזמנים לספר לנו בתגובות לסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.